מבין 7 מיליארד בני האדם החיים על פני כדור הארץ, 1.5 מיליארד הם ילדים. בחלקים גדולים של העולם מצבם קשה מאוד. במדינות אפריקה ודרום אסיה, 1 מכל 8 ילדים מת לפני שהוא מגיע לגיל 5. האם אנחנו בישראל יכולים לסייע במשהו להקל על המצוקה הנוראה הזו? שלום לעורך הדין מוריאל מטלון, יושב ראש יוניסף ישראל. שלום ויום טוב. ואפילו לא צריך להרחיק עד אפריקה, אפשר ללכת רק לכפרים המוכרים ולגלות שם ילדים שיש להם סנדלים לכל ימות השנה, גם בחורף הקפוא המדברי, ילדים פה, מטר מאיתנו, שלא טעמו מעדן חלב מימיהם. ואנחנו שואלים את עצמנו מה אנחנו עושים בעניין. אנחנו מתעוררים לעוד יום, לפעמים גשום, לפעמים עם שמש, ואנחנו לא תמיד חושבים על אותם ילדים. ואני מסתובב בין בני עמי ומנסה להסביר שהדאגה לילדים, לילדי העולם, היא בנפשנו. מדי יום 20,000 ילדים מתחת לגיל 5 מתים. אם נרצה לעמוד את זה בזמנים של טלוויזיה, מדי דקה 15 ילדים נוספים מתו. שליש מאותם 1.5 מיליארד ילדים שציינת, שחיים בעולם, חיים בתנאי רעב, קמים בבוקר ואין להם אוכל ראוי. אבל סין מתפתחת, הודו מתפתחת, אנחנו בעולם של פרוגרס, של קדמה, של תנועה קדימה. העושר הוא מטורף. וליד העושר הזה, ליד סין, בדרום אסיה ובאפריקה, שכל כך קרובה למדינות המפרץ, שקרובה ללוב ולמדינות אחרות עם אוצרות טבע אדירים, מדי יום מתים שם ילדים בהיקפים חסרי תקדים. ואז אנחנו שואלים את עצמנו... אנחנו לא עושים דבר כי נדמה לנו שאיננו מסוגלים, שזה רחוק מדי, שזה קשה מדי. יש איזשהו ביטוי שאני חושב שצריכים לבחון אותו, עניי ביתך, עניי עירך קודמים, ואנחנו לא מבינים שהנושא הזה הוא בנפשנו. בנפשנו פעמיים. פעם אחת, מפני שאותם מוקדים באפריקה ובאסיה של עוני נוראי, הופכים בסופו של דבר לפעילות של האסלאם הקיצוני, של אל-קאעידה, של איראן, ומשם יכולה לבוא טרגדיה אדירה לכל העולם. זה יכול להיות פצצה לכל העולם. אנחנו רואים את זה באינדונזיה, במקומות אחרים. בדיוק כך. שם האלימות הזאת נולדת. שנית, בכיוון החיובי, אנחנו היינו יכולים לנצל את האפשרות שלנו כמדינה שמוכרת בעולם באהבה שלה ובטיפול בילדים, ולחזור ולהושיט יד לעולם, ולהראות לעולם החופשי, לעולם השלישי, שאנחנו שם בשבילהם, ולהוציא אותנו מההקשר שכל הזמן דבק בנו. הרי אנחנו נזכרים מדי יום ב-CNN יותר מכל מדינה אחרת, תמיד בהקשרים פלסטינאים, עכשיו איראנים, הקשרים של אלימות, ואנחנו היינו יכולים לחזור למשהו שהוא היה פעם החזון של גולדה מאיר, להראות לעולם את הצד היפה. ומעבר לכך, אני חושב שזה הדבר הכי יהודי שיכול להיות. אנחנו, ש2000 שנה נרדפנו, שלפני 70 שנה נטבחנו באירופה, ושאלנו איפה העולם? אז עכשיו, כשזה קורה בסומליה, וכשזה קורה בדרום אסיה, וכשזה קורה בפיליפינים... השבע איננו מבין את העובדה שגם הוא תלוי ברעב, שרווחתו תלויה ברעב? אז אני מנסה לבוא לאנשים ולהגיד להם, או שתבואו אלינו, מפני שאתם יהודים, ומפני שזה בנפש שלנו, ומפני שחיוך של ילד... כדי ליצוק תוכן לתוך המושג מוסר יהודי. בדיוק כך. ואם לא מהסיבה הזאת, אז בגלל הסכנה שעורבת לכל העולם, ולנו במיוחד, ואם לא בגלל זה, בגלל ההזדמנות שלנו פעם אחת לשפר קצת את התדמית שלנו. ואני חושב שזו הזדמנות היום, ביום הילד הבינלאומי, לחזור... מוסרי, ביטחוני, תועלתני, נתת את כל הסיבות שזה יקרה וזה לא קורה. ולחזור לכל האנשים, להצטרף אלינו ליוניסף, להיכנס לאתר האינטרנט שלנו. עכשיו סוף סוף קיבלנו, ואני מודה למשרד האוצר ולכנסת, קיבלנו את האישור לפטור ממס הכנסה, כך שהתרומות שלנו הן בהחלט פטורות. מה אתם עושים? תסביר מה אתה עושה. אנחנו מחלקים את העבודה שלנו לשני דגלים. יש לנו את הדגל המקומי ויש לנו את הדגל העולמי. בדגל המקומי אנחנו מנסים לדבר על זכויותיהם של הילדים בישראל. אנחנו קראנו להקמת נציבות הילד בישראל, שתיקח את הנושאים של ילדים שמתפרסים על פני 9 משרדים שונים, כולל אותם ילדים בדואים בארץ שלא מקבלים טיפול ואולי לא מגיעים לחינוך. לא טיפול ולא חינוך, משום שהם קורבן של סכסוך בין ההורים שלהם לבין המדינה שלהם, סכסוך על קרקעות. ואת רואה את זה בסדרה של דברים, כשיש נושאים של אלימות כלפי ילדים, אלימות בבית, אלימות בבית ספר, כשיש יותר מדי מקרים מדי שנה של הורים שמפקירים את הילדים שלהם במכוניות בימים החמים של הקיץ. בכל אותם נושאים אנחנו אמרנו שאם תקום נציבות שתהיה במשרד ראש הממשלה ותדאג להסתכל בהסתכלות רוחבית על כל האינטרסים של הילדים, הנציבות הזאת תוכל לקדם את הנושאים של ילדים. אז יש לנו היום
פעילות למען המיעוטים, וזה טוב מאוד, ויש שר לענייני ספורט, ויש נציבות לענייני הקשישים, אבל הילדים שהם שליש מהמדינה, שהם העתיד, לא זוכים לטיפול. הם לא אלקטורט. הם לא אלקטורט, וזה לא מיידי למחר בבוקר. וזה לא אלקטורט, לא בטווח קדנציה, אתה מגזים פה. אז אני חושב שאנחנו את הדגל הזה חייבים להרים, ובאותה הזדמנות גם להרים את הדגל העולמי, או אם לסיים בשיר הנפלא של אנריקו מסיאס, ילדי כל העולם התאחדו. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, בהצלחה. הפסקה קצרה, מיד נשוב. שלום, אני דוקטור שלמה